בחורות יקרות שאתם בוחרות את הבעל שלכם, אם הוא פתיל קצר, אם הוא עצבני, תברחו. אני אומר לכם, ואותו דבר לך אח יקר שלי, פתיל קצר, תברח נשמה תאורה שלי. היא תאמלל אותך. היא תתעצבן לך על כל דבר. אוף, למה אתה נותן ברקסים ככה? מה אני, ככה אני, המורה נהיגה לימד אותי. מה את רוצה ממני? נותן ברקס ככה. מה את רוצה? מה את שגעת אותי כל דבר? למה אתה נוסע ככה? למה אתה נוסע לאט? למה אתה נוסע מהר? למה אתה נותן ברקסים? למה אתה לא נותן ברקסים? למה אתה זה? למה אתה מחנה ככה? למה אתה מחנה ככה? למה אתה לא לקחת את הילדים? למה אתה לא הורים? לא, אחי, זה לא בריא. אי אפשר לחיות עם זה. כעס וגאווה זה ביחד. כעס וגאווה זה ביחד. עכשיו, אתה לא יכול לבקש, נשמה תאורה שלי, ריבונו של עולם, תן לי אישה רגועה. איזה כיף זה אישה רגועה? איזה כיף זה? סבלנות, נחת, אשתי. הכל תתתתי, הכל בסדר, שתבח שמולד. איזה כיף זה בעל של שלב, רגוע, מכין, מבין, כן גברתי, קפקף על הראש, הוא אומר, זה, קחי את הקפקף, נפל לך קפקף, הוא לא מבין מאיפה הקפקף. יש לי, יש כאלה אחד. יש לי שכן כזה, אני חייב למצוא לו שידוך. זה טיפוס כזה, כזה שכן מתוק, כזה אחד שנראה שאם אתה עכשיו יבוא לב אחד, ייתן לו תח על הראש. מחילה, מחילה, סליחה. אין לו עצבים בלירה. אין כזה, אין נרבים בגוף, אין נרבים. כאילו, מערכת העצבים אצלו לא עובדת. אין מערכת עצבים. אין עצבים, אין כעס, הכל שלם. תדעו לכם שזו נקודה מאוד מאוד חשובה. אני מפציר בכם. אתה יודע מתי, למה זה יוהרה? הכעס, למה, כעס בה נובע מגאווה. אתה יודע מה זה גאווה, אחי? שאני שופט אותך. למה עשית ככה וככה וככה? מי אני שאני שופט אותך? מי אני שאני אשפוט אותך? מי אתה שתשפוט אותי? אתה יודע מה עברתי בחיים שלי? אני יודע מה אתה עברת בחיים שלך? איך אתה יכול לשפוט בן אדם, אחי? איך אתה יכול לבוא לבן אדם? איך את יכולה לשפוט את בעליך? איך אתה עושה ככה וככה כשאת לא יודעת מה הוא עובר בנפש שלו? כשאת לא יודעת מה הוא עבר בחיים שלו? כשאת לא יודעת את הבלבלות שיש לו בראש? את לא יודעת. אני לא יודע מה אשתי עוברת. אני יודע מה אשתי עוברת? לא יודע, אחי. אשתי בריאה. כל יום עם הילדים, מטפלת, והילדים גדלים, והבעיות גדלות איתם ביחד. חוגים, לימוד, כל מיני דברים, היא יושבת איתם לילה-לילה, אפילו שידוכים. אתה יודע שאשתי מטפלת בנושא של השידוך, היא מתקשרת לפה ומתקשרת לשם. אני בא הבית הסוף היום, אחי. אני יודע מה אשתי עברה? איך אתה שופט אותי? למה אתה כועס עליי, אחי? כי יש בך יוהרה שאתה שופט אותי, אתה חושב שאתה יותר טוב ממני, זה הבעיה. אתה חושב שאתה יותר טוב ממני. מפה נובע הכעס, הכי מיקרים שלי.